תודה רבה. תעלה אחריי, בסדר. שלום לכולן ולכולם. כבר קשה לומר בישראל בוקר טוב. אני מודה למשתתפות ולמשתתפים בוועידה, ותודה לשותפינו הקרן החדשה לישראל וליחידה המדינית ביטחונית של קרן ברל כצנלסון ומכון מתווים, ותודה לקהל שנמצא כאן. בפברואר השנה פרסמתי מאמר שבו אמרתי שקשה למצוא תוצאה טובה יותר מהמלחמה נגד חמאס מאשר החזרה מיידית של החטופים והאפשרות להקים מדינה פלסטינית שמנהיגי ישראל הסכימו שתקום על פי הכללים שנקבעו בהחלטת החלוקה של האום מנובמבר 1947 ואשר גבולותיה הורחבו על פי קווי שביתות הנשק של מלחמת העצמאות. למה שנקרא הקו הירוק. גם מחמוד עבאס רואה בקו הירוק את קו הגבול של המדינה הפלסטינית שהוא רוצה. גם בהסכם השלום עם מצרים שנחתם בספטמבר 1978 יש הסכמה ישראלית ומצרית לכך שישראל תפנה את השטחים הכבושים למעט כמה נקודות צבאיות ותאפשר שלטון עצמי של תושבי השטחים. היתרונות במהלך כזה ברורים. מתן הגדרה עצמית וכבוד לפלסטינים, חיסול הטרור הפלסטיני והיהודי שעולה בהרוגים רבים לשני הצדדים. מ-7 באוקטובר הרגנו 700 פלסטינים בשטחים הכבושים. זה כאילו מספר קטן לעומת מה שעשינו בעזה, אבל זה מחריד. היתרונות במהלך כזה ברורים, מתן הגדרה עצמית וכבוד לפלסטינים, חיסול הטרור הפלסטיני והיהודי שעולה בהרוגים רבים בשני הצדדים, בניית שותפות בין ישראל לפלסטין שמבוססת על שיתוף פעולה ביטחוני כפי שכבר קיים עכשיו עם הרשות, על חינוך מחדש של שתי האוכלוסיות להכרת החיוב והקשר בין שתיהן ועל שיתוף כלכלי שיביא צמיחה וסגסוג בשתי המדינות. זה פתרון פשוט ומתבקש. הצהרה אמיתית על כוונה לממש אותו הייתה מאפשרת את סיום המלחמה וכנראה את החזרת החטופים, והייתה בתחזית מעודדת לישראל ולפלסטין. מדוע זה לא קורה? כי בישראל ממשלה שמתנגדת להקמת מדינה פלסטינית, שרוצה להמשיך ולהעצים את ההתנחלות הבלתי חוקית בשטחים שנועדו למדינה הפלסטינית, ולא אכפת לה להפעיל משטר אפרטהייד אכזרי על האוכלוסייה הפלסטינית ולשלם את המחיר בשני הצדדים של הגנה על ההתנחלויות והמאבק בלוחמי החופש הפלסטינים שבישראל מכונים מחבלים. מול ממשלת האסון הזאת אין מנוס מלבקש ממדינות אחרות להתגייס כפי שהתגייסו לסיים את האפרטהייד בדרום אפריקה. בדצמבר 2016 העבירו המדינות החברות במועצת הביטחון של האום את החלטה 2334 שקובעת שאין לרכוש טריטוריה בכוח שמתנגדת להקמת ההתנחלויות כולל גידול טבעי שלהן ודורשת פירוק כל ההתנחלויות שקמו ממרץ 2001 וקוראת לחזון שתי המדינות הדמוקרטיות זאת לצד זאת החיות בשלום ועם גבולות מוכרים. עוד קובעת ההחלטה שכל ההתנחלות הישראלית בטריטוריה הפלסטינית שנכבשה ב-1967, כולל מזרח ירושלים, אינה חוקית ומהווה מכשול לחזון שתי המדינות, וששום שינוי בגבול של ישראל לא יוכר על ידה, אלא אם יהיה בהסכמה פלסטינית. ממשלות ישראל התעלמו לחלוטין מן ההחלטה הזאת, ונהגו כאילו אינה קיימת. לא זאת בלבד שהמשיכו במפעל ההתנחלות, הממשלה הנוכחית גם תומכת בטיהור אתני של שטחים מאוכלוסייה פלסטינית שנמצאת בהם. כל פעולותיה הן בניגוד גמור לנאמר ב-2334. נתניהו רוצה להמשיך בכיבוש וכנראה להרחיב אותו גם לעזה. 68 חברי כנסת הצביעו נגד הקמה מדינה פלסטינית. אם רוצים להבטיח את קיומה וביטחונה של ישראל,
ומותר לחשוב גם על נורמליזציה של חיי הפלסטינים, שכנינו, חייבים להקים את המדינה הפלסטינית. כדי להשיג זאת, אין מנוס מלהפעיל סנקציות נגד מנהיגיה המתנגדים של ישראל ונגד המתיישבים בשטחים הכבושים, בניגוד לחוק הבינלאומי. צריך לעשות זאת על פי כללי מועצת הביטחון, וכל מדינה וצריכה לעשות זאת גם בעצמה. הציונות היא עדיין הרעיון הנכון לעם היהודי, אבל ממשלות ישראל עיוותו אותה לבלי הכר בהתנהלותן. צריך להחזיר את ישראל לדרך הנכונה. תודה רבה.